המטרה האחרונה של בלקפילד לפני היציאה למסע באירופה. קבענו שנבוא לצלם ב-10, אף אחד לא עונה. בוא תעשה קלוז של השעון. אומנים. אחד המקומות הכי מכוערים שיש לא בארץ אלא בעולם. זה אומנות להגיע לכיור כזה. שאתה לא תמצא פה בדל של יופי. אין פה אף אחד. היא דיברה איתם אתמול, שב-10 בדיוק הם יהיו פה. עכשיו 10:45 זה בסדר, ככה זה ב... להקות של פופ ורוק, הן לא עובדות לפי שעון. וככה אנחנו מתחילים סרט. כמה חשבנו על זה, מסע באירופה, אלק. הביטלס רצו בראש. האבנים המתגלגלות, הפינק פלויד. סוף אתה עומד מול דלת מסרוכה. והחבר'ה פשוט לא קמו הבוקר לחזרה. זה הכל. טוב, עכשיו הם מודיעים לי שדחו את זה ל-12, רק לא הודיעו. טוב, בואו נלך לשתות קפה, חברים. צריך סבלנות עם הלהקות האלה של הרוק. בואו, ככה אנחנו מתחילים סרט על המסע לאירופה של בלקפילד. Don't say everything's okay. Don't tell me that it's just a phase. It doesn't help me. All the stars are standing still. The anger and the sleeping pills are all that's left now. האוטובוס נזכר מחברה אנגלית שמתמחה בהסעת להקות רוק. הוא יצא מלונדון, חצה את התעלה ואסף את הלהקה בבלגיה. חייב להבין שזה המקדש של כל רוקיסט. אם, כאילו, כל אומן רוק שתגיד לו, אתה תהיה פעם באוטובוס, בטור מסודר, יום אחרי יום בכל אירופה, עם לאונג' קומה שנייה שלך, זה השיא. לא צריך לתאר מזה כלום. כשבאתי לפה לאוטובוס, וראיתי את זה, אני חייב להגיד, נשמע מאוד צ'יזי, אבל בכיתי. התייחסתי כאן, כאילו, אמרתי, זה, כאילו, סחרו את זה בשביל אומן כמוני, שבא מישראל, ובכיתי. אשכרה אמרתי, שעה קניתי כאן עם האור ככה, שזה נכבה ונדלק בטאץ' כאלה, שעברתי שעות. הדמעות של אביב, כפי שנגלה בהמשך, זולגות בקלות. האוטובוס פונקציונלי. מותאם לצרכים המינימליים של אנשי הלהקה והצוות הטכני. המיטות הצרות דבוקות בצפיפות לדפנות כמו בצוללת. המזרן דק מדי ואתה צריך להיות הרוג מעייפות כדי להירדם עליו. פינת קפה בקומה הראשונה ומטבחון קטן. שירותים רק להשתנה, דק עליון עמוס סרטי וידאו ותחתון צמוד לתא הנהג. כשאתה רוצה לעשן, אתה חייב להיצמד לפתח בתקרה, אחרת תסריח את כל האוטובוס. המסע באוטובוס הוא הלחם והחמאה של כל להקת רוק. באירופה יכול מסע כזה להימשך חודשיים-שלושה, ובארצות הברית יש להקות שלא יוצאות מהאוטובוס שנה שלמה.
אתה אמרת שלא מפרגנים לבלקפילד בארץ. קודם כל, אני לא בוכה על זה, זה לא נכון. יש... אני לא בוכה, אבל אמרת, תשמע, לא מפרגנים. אני חושב ש... שאני יוצא מישראל, אין איזה פרגון, כן? אחרי שזה אנשים נראה נורא מוזר, נורא יהיר, לא מוכנים לשחרר אותי, יש איזה חוזה לא כתוב ביני לבין הקהל, ביני לבין התעשייה שאני חי בה, שנורא נוח שאביב גפן בישראל יוצר, שר, מופיע, עושה אלבום פעם בשנה, ופתאום אני באתי כאן ואמרתי סוג של זעזוע, לא, יש גם עולם שלם. לאחר ההופעה מתחילים לחרוש את הכביש שמוביל למועדון הבא. ריי הנהג הוביל כבר את כל הלהקות הגדולות. צפוף באוטובוס, הוא אומר, והכי חשוב שכל אחד יסתגל לתנאים. Everybody's got to respect everybody else's space. Sometimes one person might be down and they just let him get on, you know, but in general you just got to think of other people. כל מועדון מהווה קומפלקס המכונה וניו. האוטובוס נקשר לאולם בחניון הצמוד כמו סוס למסבעה במערבות. מאחורי הבמה מספק הווניו מטבחון, שירותים, מקלחת וחדר מנוחה עלוב. הכל אפור ודוחה, וזה כמעט כל אירופה שרואים אנשי הלהקה. בשוויץ אני ראיתי את המכונת כביסה של המועדון, למשל. אני לשוויץ לא זזתי 100 מטר מהמכונת כביסה. נכנסנו למועדון, לא טרחנו להחליף כסף בכלל, כסף שוויצרי. ישבנו שם 20 מטר. 20 מטר הוכחת. עשינו תורות מבוהה במכונת כביסה. פעם זה היה אחרת. מסעות האוטובוס של להקות רוק היו רבועים בכל כך הרבה סקס וסמים, עד שהאוטובוס היה מתנדנד מצד אל צד. They've took it to the extreme. I mean, they're dying because of the drugs and stuff. היום כל זה נגמר. Where are all the drugs and the drinks and the orgies? No. We thought the girls are going to fall from the roof here. No. You've been on the road with us for a couple of days now, and you can see it's not drugs, it's not parties, it's not like that. It's work. These days it's more business. This is a business. Blackfield is a business. בלקפילד היא שותפות של חברת התקליטים הליקון עם שני היוצרים בלהקה. את המופעים באירופה מארגנת חברת The Agency, שהיא אחת מחמש הגדולות בתחומה בעולם. The Agency ארגנה בין היתר מופעים לפינק פלויד, לסגול כהה וליוטו. בלקפילד בחברה טובה. So he said.
כשנשוב אחרי הפרסומות, נספר איך התחבר אביב גפן לרוקיסט הבריטי סטיבן ווילסון. אביב, like, doesn't let you practice as much as we do in England. We don't need to. We don't practice. The Israelis don't practice. See, that's the problem. We don't need to, you see. שלח לי לישראל דיסק עם מוזיקה שלי, עם שירה שלו. ובאוטו, פשוט שם את זה באוטו, התחלתי לבכות. ואמרתי לאמא שלי, אמא, את לא מאמינה, סטיבן ווילסון כתב מילים לשיר שלי, וזה היה הרגע שעזבתי בראש טיפת ישראל. אמרתי, זה הולך לקרות. נחמה בטיפוני הפאקן קרייזי הזאת עולה על מגרש כדורגל. בקפילד באירופה ובמזרח התיכון והרחוק. קושר את החוטים שמאפשרים לאוטובוס לצאת למסע. וייס גם חיבר את אביב גפן לסטיבן ווילסון. כבש אותו הרי בפגישה הראשונה, אני זוכר את הפגישה, זה היה באירוע שאני עשיתי. אביב התוודע לסטיבן ווילסון דרך המוזיקה של להקה בריטית בשם פורקיופיין טרי. ווילסון הוא אחד ממוביליה. הנה מה שחושב על פורקיופיין טרי, הכהן הגדול של תולדות הרוק. זה להקה שניסתה לעשות משהו מיוחד, כי הרבה פעמים גם במוזיקה המתקדמת, הרוק המתקדם, יש הרבה שמחכים אחד את השני, הם, היה להם את הסטייל שלהם. ואחד הדברים שאני חושב, הפינו אותם, וזה גם חתר לתוך בלקפילד, זה שהם לא היו קיצוניים מאוד. זאת אומרת, המוזיקה שלהם היא לא מאוד מאוד קיצונית, מבחינת זה שהיא נורא מורכבת ונורא מטורפת. זה בסך הכל מוזיקה נעימה ושקטה, וגם שיש קטע של 8 דקות, זה עדיין בתוך תחום הרוק הנעים. סטיבן זה אדם שהרצתי שנים. טיטס להופעות שלו, מנגן את שירים שלו, ופעם אחת הוא הסכים להיפגש איתי בתור מעריץ. לא האמנתי שההפקה שלו תעבוד בשבילי, של השירים שלי. הרוק המשובח של פורקיופיין טרי אגר בשנים האחרונות אוהדים שרופים שמשננים את מילות השירים כאילו היו לשון קודש המשמשת לתפילה. הנה מה שאומרים שני חסידים כאלה בחזית האולם באתונה. I think that Stephen Wilson continues in some way the Pink Floyd, the band. I think that's true. Here in Greece, some people believe that Stephen Wilson is like Mozart. לכן גם לא היה קל לאביב לייצר את הקשר הראשון עם הבריטי. אבל אביב עקשן, הוא רדף אחריו והצליח לשכנע אותו להאזין לחומרים שכתב. כשאתה מגיע מישראל, אתה לא מאמין שמישהו אוהב אותך. אני לא אשכח את הפגישה הראשונה, המפגש, הריגוש הראשון, שהוא החזיר לי דיסק שלי עם שיר שלי, הוא כתב טקסט חדש, לפני בכלל בלקפילד. הוא אמר, כאילו, כך סתם שיר שלך, שכתב את המוזיקה, לישט כטקסט, הוא שר את הטקסט, ושלח לי לישראל דיסק עם מוזיקה שלי, עם שירה שלו. ובאוטו, פשוט שם את זה באוטו, התחלתי לבכות, ואמרתי לאמא שלי, אמא, את לא מאמינה, סטיבן ווילסון כתב מילים לשיר שלי, וזה היה הרגע שעזבתי בראש טיפת ישראל. אמרתי, זה הולך לקרות. גם ווילסון חשב שזה הולך לקרות. אלא שלא רק בגלל אביב. And even now, to be honest, I think it would never have happened with Aviv if, much as I love Aviv and he's become a good friend to me, I don't think I would have ended up collaborating with him if I hadn't felt something very special to the country, Israel, the moment I came. Stop the noise. לרומן הכמעט פרוורטי של הבריטי המופנם עם מדינת ישראל עוד נשוב בהרחבה בהמשך. אך קודם ננסה להבין איך אפשר לחבר ליצירה משותפת שני יוצרים המנוגדים כל כך זה מזה. בריאיון רדיו באתונה שואל השדר את אביב איך זה לעבוד כשווה בין שווים עם יוצר הנערץ עליו. But I really appreciate, I really think he did a like very brave step. Because he really don't need to take musician from Israel like me and to have like a new band and to start touring all Europe. But I think also I can I brought to his life a new spirit, a new power. I think he became very Israeli.
he start to curse, and I start to drink tea, you know. You should come down to the, you know, to the show tonight to see the combination between us. I like to wear makeup on stage. Not tonight, you're not wearing makeup. Tonight also. Tonight, let's vote. All right. בפעם הראשונה בקריירה שלו, אביו נדרש לציית לקוד התנהגות כלשהו. ווילסון אוסר עליו להשתמש בגימיקים מוכרים מהופעות קודמות. לוותר על האיפור הכבד, על ניפוץ הגיטרות על הבמה, ורצוי גם לקרוא כמה שפחות חולצות בשיאי המופע. תן למוסיקה לדבר, אומר לו הבריטי, היא מספיק טובה, אל תפריע לה. מהפוסטריות שלי, של עצמי, כבר ירדתי לפני המון זמן. כדאי, תשמע, גם יהיה גם נורא עצוב שאני פתאום אמשיך להיות בין עוד כמה שנים, אתה יודע. אני אהיה באיפור עדיין, ונראה לי נורא פתטי. ואני מאוד, מאוד לא רוצה להיות שם. אבל גם סטיבן ווילסון מבין שלא כדאי להפריז באילוף הסורר. Because of his upbringing and because of his lifestyle and the way, and he's been very successful from a very early age, you know, 18, 19 years old, he has developed a very eccentric personality. And that is what makes him a very special person. That's what makes him an artist, ultimately. He's not part of the real world. And that's a good thing, because you don't want artists... Artists, I think, should be slightly removed from reality. They have to be dreamers. They have to be kind of eccentrics. They have to be slightly perverse in the way they look at the world and the way they think about the world. And I would never want Aviv to lose that, and he never will lose that, you know, and neither will I. So the craziness is kind of a good thing. I think all artists have to be slightly on the edge of insanity, you know. It's a very thin line between creativity and insanity, and you have to walk it to be, I think, a true creative person. אחר לגמרי של אביב גפן. כן, אני גם מרגיש את זה עם עצמי. זה... פסיכולוג טוב עשה את זה, במשך שנה וחצי. פסיכולוג עשה את זה? עזר מאוד, שנה וחצי. אני באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, אני מפורק, באמת. מפורק עם הזהות שלי, עם העניינים שלי, גם האישיים שלי, גם הזוגיות שלי. שנה וחצי, אמר לי, מה הבעיה שלך? אמרתי, תשמע, יש לי חבר בלונדון, אני רוצה להצליח, אבל אני בחיים לא טסתי לבד. לא ישנתי לילה אחד לבד. והוא אמר לי, זה בדיוק מה שנעשה. הוא שלח אותי לכל העולם, לטיסות, והוא העביר אותי דברים באמת נפלאים, שהבנתי שאני הולך לעשות דרך גדולה. וזה בעצם הפירות של זה. אבל אני באמת אבל התבגרתי נורא. מרגיש שהתבגרתי. הבגרות החדשה של אביב גפן חייבת לעמוד במבחנים קשים. הצלחת המופע חשובה למורל הלהקה, אבל חשובה לא פחות החשיפה בתקשורת. באתונה התארחו גפן וווילסון בשתי תוכניות רדיו, התראינו למגזין רוק נפוץ ולתוכנית טלוויזיה בערב המופע. כמות לא מבוטלת של דלק פרסומי. שוקי וייס נוכח בכל פגישה עם המדיה. משקיף מתוח מהצד ומתפלל רוב הזמן שאביו לא יקלקל. שלא יפלוט פרובוקציה מהזן הגפני המוכר. בראיון עם כתב מגזין הרוק זה כמעט קרה. What about reactions in the Middle East? Do you have some feedback? Yeah. The Palestinian just crazy about it. Really? How about? You know, bought the first CD, but then he died. So. Yeah. You mean it? No, sorry. I don't have sense of humor. No, it's fake. He doesn't have sense of humor either. את שוקי וייס זה לא מצחיק. אביב. ברעיון רדיו וייס נכנס ללחץ כשהמראיין טומן לאביב מלכודת. עם מי לא היית רוצה לעבוד, הוא שואל אותו. וייס חושש שאביב ישפוך חלבונות על זמרים שהוא מתעב. אבל החשש היה לשווא. Wait
2 years, then I'll be like a rock star and I can, you know, curse. Right now I need to be shy. חיוך של הקלה מתפשט על פניו כשהוא מאזין לצניות הבלתי צפויה של אביו. אבל כששואל המראיין את אביו איך מתייחסים בישראל לבלקפילד, שוקי וייס קרוב להתקף לב. הוא פוחד שאביו ינצל את השאלה לחסל חשבונות עם מבקריו בתל אביב. For me it was very difficult because my fans see me like a symbol in Israel. So for them it's pretty hard to see me going out and doing with Steve this album and you know play with him outside of Israel. But I think they will get used to it. Why you chose you changed so much your music style and perhaps that because you're singing in English? No, you must understand that in Israel, my family Geffen, it's like the Kennedys, but very poor without the money. So they want me there to be with them, but Steve and I decided to go a long way together. לקראת המופע באתונה שפותח את המסע, וייס דרוך וחושש שמה זה לא יצליח. האם היוונים יאהבו את בלקפילד? האם אירופה תתמסר? התקשורת באתונה עשתה את שלה ותרמה להצלחת המופע. זאת לא תורה גדולה, אומר אביו, זה אפילו פשוט. יוון זה מקרה באמת קלאסי, רדיו-וייז. רדיו, שדרן אהב את זה, נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. רוס אומר שכבר ראה הכל. ראה להקות שהאוטובוס בנה אותן, וראה כאלה שהתרסקו על הכביש. I think with people in these places, if they don't like it, they'll walk away. I've seen the eggs come up on stage and the people walk out of the show, and after the song, there's nothing. It's just silence, you know, and they go, ooh. בלקפילד עושים טוב, הוא אומר. לא זורקים עליהם ביצים ולא עוזבים את המופע באמצע. I think Aviv and Steve have gelled very, very well together, and their songwriting, and, you know, the sound that they get is it's a great sound, and when you saw the audience reactions, it's fantastic.
כשנשוב אחרי הפרסומות, נברר מה הפך את דור מזוין ל-Fucked Up Generation. We are a fucked up generation! וגם נפגוש את שמשון, שהיה מציל בבריכה בקיבוץ, עד שבאה מתנדבת מהולנד וחטפה אותו. אני מסתכל היום אחורה, אני אומר, כשהיינו ילדים ולא הכרנו את חוץ לארץ, הכרנו חוץ לארץ, וואו, איזה יופי שם, איזה סבבה שלך. תפסיקו לך. השילוב בין אביו לסטיבן עושה טוב לשירים. אביו מביא אל תנור האפייה את חומרי הגידול שלו, וסטיבן דואג לדישון, להשקיה ולריסוס נגד מחלות ילדות. בין השיר טוב זה 50% חוכמה, אינטליגנציה, ו-50% רגש. ואני מרגיש שברכב הזה אני הרגש והוא אינטליגנציה. מה זה אינטליגנציה בשיר שהוא מביא? סטיבן, יש תחכום שלי אין. אני לא אדם מתוחכם. אני אדם מאוד קיצ'י, נורא הרמוני, מאוד נשפח, והוא מאוד מסודר. הוא בעיקר יודע לא מה כן לעשות, אלא מה לא לעשות. הוא מאוד שומר על זה. הוא מאוד קר ואני נורא חם. זה צריך להיות עצוב. אם נכנס איזה זיק של שמחה לתוך המוזיקה הזו, צריך מהר להעיף אותו לקיבינימט. אני וסטיבן הכרנו מתוך בדידות די גדולה, הוא בלונדון ואני בתל אביב, אבל אנחנו כותבים על אותם הדברים, יש לנו את אותם דעות, הוא אדם נורא בודד, מאוד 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 מאוד, והוא גם די עצוב, הוא לא אדם שמח. If you have any degree of intelligence or intellect, you can't honestly look around the world and say it's a wonderful place, because it isn't. But I think the one thing that kind of unites people is that we have this kind of bond in sorrow, and that is that if you write a song that is very, I'll give you an example, if you write a song that's very happy, you will probably touch a lot less people than if you write a song that's very sad. The reason being that I think there's a shared experience of sadness in this world. The way different cultures experience happiness is very unique to different cultures. But the way we experience sadness is kind of universal. We all know what it's like to be lonely. We all know what it's like to be in a relationship that's not working properly. So that is a kind of universal bond that we have worldwide, regardless of our culture, our upbringing. Love me as the summer gone. When eyes were closed, the day was on. יש טכניקה שאתה חייב להשתמש בה כשאתה מבקש לייצר מוסיקה עצובה. לא הכל בא מהנשמה, מבית הגידול ומהאינטלקט. אתה כותב אותה במפתח מינורי, הקצב חייב להיות איטי, ההרמוניות בלתי צפויות, לא מחולקות במבנה סימטרי, אבל מדי פעם מגניבות הכנפה מלודית לאוזן. גם השימוש במיתרי הקול מגויס כולו לז'אנר. הצרידות כמעט תמיד עדיפה על צלילות, והעיקר ניצול מירבי של יכולות הגיטרה החשמלית.
הצליל המייבב שקורע לנו את הנשמה. פינק פלויד ידעו לעשות את זה טוב יותר מכל אחד אחר. הם שינו לי את החיים. אני זוכר את שירה אחותי, שהיא לראשונה שמה לי את אותם פינק פלויד. אני זוכר את המגע של המחל של הפטיפון על The Wall, ומאז פשוט אני איתם. הייתי יושב, הייתי עושה מסיבות פינק פלויד, שזה אומר שאני בבית לבד, שם נרות, והייתי יושב, מקשיב מוזיקה כל הלילה, מסיבת פינק פלויד, לבד עם עצמי, בלי חברים. River glass, cycle past, overcast, we had it all in the black field. השדר היווני תוהה מניין השם בלק פילד. When I heard the cooperation between you and you two, it was that Blackfield has something to do with perhaps political situation issues in Israel. I don't want to take part in those, you know, issues. Mm-hmm. I left Jerusalem behind me. It's really about the music. אתה אמרת, השארתי את ירושלים מאחור. זה נכון, כי סבלתי נורא מלהביא את הסמל שאני מצג בישראל, הדובר של הדור הצעיר, יודע, מחוץ לישראל. זה נורא בעיניי. זה נורא, כי זה נורא שאומן צריך להיות שליח של איזה מפלגה מזוינת בישראל. אני לא מסכים לזה. כשיצאנו לטור הזה, אז כולם שמעו שיש המון הופעות, עכשיו באירופה ובפברואר באמריקה. כל הלשקול התקשרו אליי, שאני אתמוך, לא משנה, במצלמה, באדם הזה או הזה או הזה, הוא הביא את השלום. אם זה משמאל או ימין, וסירבתי. אז אתה אומר, ביקשו, לא הבנתי. קשור אליי שאני אדבר בכל הרעיונות על מישהו ספציפי. ואחרי יום, לשכה של מישהו אחר התקשרה, שאני אגיד שהוא הבן אדם. אבל כשאביו צורח למיקרופון, אנחנו דור מזוין, הוא עושה פוליטיקה, לא רק עצבות ומלנכוליה. בבלקפילד, הדור המזוין הופך לפאקט אפ ג'נריישן. We are a fucked up generation. With all the Bush, you know, the AIDS, you know. So, politics. Yeah, politics, yeah. It's all politics. The moment I heard that song, I knew that that song would be something that everyone would relate to the world over, because we are a fucked up generation. השיר עכשיו מעונן הוא אחד משיאי המופע של הלהקה בכל מקום. We are a fucked up generation. כך באתונה. It's cloudy now. וזאת הרמירה הולנדית. The fucked up generation. במילאנו, בקרקוב הקפואה, ואפילו בברלין, בירתו החדשה של הרוק המתקדם. אחד הדברים המעניינים באוטובוס כזה, אנחנו עוברים בתוך חיים של המון אנשים, המון ערים, כפרים, סיפורים, מי יודע מה, חולפים בתוכם ולא נחשפים לכלום. אתה רק עוצר פה, אתה יורד, יש לך 200 סיפורים לפיצ'רים. אנחנו בדרך לסיפור אחד כזה. אתה יכול להצהיר שאתה משתחרר מהישראליות כמה שאתה רוצה, אבל היא תרדוף אותך לכל חור בגלובוס. וזאת הרמיר היא בפירוש חור. שעה נסיעה מאמסטרדם בכביש המהיר להאג. עיירת דרכים קטנה. רחוב אחד עתיק בין 750 שנה, ומרכז מסחרי חדש חסר פנים וצורה. בלקפילד תופיע פה באולם צמוד למחששה שניחוחותיה מגיעים עד אמסטרדם. הרעב מציק לנו, ואנחנו נכנסים למסעדה טורקית בלב המרכז המסחרי. הלדין קוראים לה, ובשעת צהריים מאוחרת היא עדיין ריקה. אני שואל את אביו אם ראה בחייו מסעדה כל כך מקושקשת.
בעל המסעדה שומע שאנחנו מדברים עברית והוא נאור לחיים. מה תשתו? אור הג'אדה. המטבח הטורקי עדיין לא מוכן לשרת לקוחות, אבל בעל המסעדה מבקש שלא נלך. יש לך קול מאוד רקומי, רדיופוני כזה. גם מאוד מזכיר לי את חיים יבין, משהו שאני מדבר איתך. תכירו את שימשון. שימשון צפרי, הגביר של זוטרמן. אבא שלו היה ממייסדי להקת ענבל. ההורים נפרדו ושימשון הנער נשלח לקיבוץ נתיב על המדהי. שימשון היה מציל בבריכה עד שהגיעו המתנדבות מהולנד לפני 26 שנים. היא תפסה אותי, תפסתי אותה, ובזמנו אמרו לי המבוגרים בקיבוץ, אמרו לי, אל תלך לראות בשדות זרים. תתחתן, תיקח מישהי פה מהבית, אה? על מה מדברים, אז מה הם אומרים, מה זה הסיפורים? כשאתה מגיע לפה ואתה פתאום רואה את הדברים האלה, אתה אומר, יא רבא, כן, הרי צדקו. צדקו? ודאי שהם צדקו. בקנה מידה של זוטרמיר, שימשון הוא סיפור הצלחה ענק. זה מכונית של עולה פה 85,000 אורו. הוא נחת בעיירה עם המתנדבת כשבכיסו 700 דולר, ובתרמילו שני ג'ינסי. וכמה טריקויים, וזה מה שהייתי. תבין, עבדתי שנתיים בבית חרושת לבשר. אחר כך פתח עם חבר דוכן שווארמה, ומשם התחיל לבנות את האימפריה. למסעדה הראשונה שלו קרא סברה. לפני 22 שנה קניתי את המקום הזה. אחר כך פתח מסעדת בשרים לוס מוצ'אצ'וס, הידועה באזור כולו, ובימים אלה הוא מרחיב את האימפריה עם הטורקית על הדין. סיפור, אה? ואתה פה אחד השריפים בעיר? בעיר, כן. 50 שעון יודעים. כן, כן. באמת? אבל לפני שנים נפרד מהאישה שתלשה אותו מהקיבוץ, וגם הילדים גדלו ופורשים מן הקן. לישראל שימשון כבר לא ישוב. לא מחפש היום להתחיל את כל המעגל הזה מחדש. זה סיפור מה? זה סיפור מתחת, כל הדבר הזה. עם החברים שהיו פעם חלק חשוב בחייו, התרופף הקשר כבר מזמן. אם אני בא להגיד לשבוע, לעשרה ימים לארץ, אז לך תחפש אותם. עד שמוצאים לך איזה חצי שעה, פסול להיות איתך. אז אתה אומר, חבל על הזמן, מה אתה עושה? אבל אם הם מתכננים טיול להולנד, הם מוצאים אותך, לא? בוודאי. ב-BMW, בדרך מהרובע העתיק למסעדה, רודף אחריו יורם גאון. כשהוא מדבר על מה שהשאיר מאחור, מציפה לחלוחית את עיניו. עמק האלה, כל הגבעות, או כל את כל הארץ, בכלל כל הארץ, איזה דבר, איזה דבר... אוהב את הארץ. משהו, משהו, איזה דבר זה, איזה... כל כך... אני מסתכל היום אחורה, אני אומר, כשהיינו ילדים ולא הכרנו את חוץ לארץ, כשהיינו חוץ לארץ, וואו, איזה יופי שמה, איזה סבבה של חיים. כשאני הרגשתי את עצמי קינג סלומון, והרגשתי את עצמי קינג סלומון, זה כשהייתי בקיבוץ או כשהייתי מציל בריכה אז, כן? אז הרגשתי את עצמי ממש קינג. בלי דאגות, לא של פרסונל, לא של מיסוי, לא של... תהנה ממה שאלוהים נתן בשפע, הוא נתן את השמש ואת הזיו המדינה, את הארץ הזו. ליהנות מזה, ממש וליהנות מזה. ואת המתנדבות. ואת המתנדבות שברוך השם הגיעו. הגיעו ועשו, ותהתאו בנו, תמיד, סך הכל. את אביב גפן הוא מכיר מצפייה בערוץ 33 של רשות השידור. רק 33 אתה קולט. השואו ביזנס זורם עמוק באורכי בני משפחת צפרי. מורשת ענבל הזכורה לטוב, ואפילו שימשון עצמו אינו חסין מפני החיידק. אני יכול להצחיק אנשים בצורה אדירה, כן. באמת? והייתי מחכה קולות, הייתי מופיע עם אבא פעם, כשהייתי מחכה חיות. מחכה חיות? לא לחכות חיות. אנחנו יושבים במסעדה, כן. יש לכולנו. עושה משהו קטן, לא... קטן. יהיו צפרדיים, כן. וואלה, אתה נכון להבריח את הקלטים פה. למה? זה כאילו אווירה של חיות כאן. הרי זה מדינה שאין בה צפרדעים. הם לא יודעים... לא, צפרדעים? הם לא יודעים מאיפה הקולות האלה בכלל. אין פה צפרדעים. הוא כבר בוכה. המפגש איתנו היה לשימשון כמו ביקור מולדת. המולדת נקלעה לזוטרמיר,
נכנסה במקרה למסעדה הטורקית של אלאדין והדליקה את מנורת הקסמים. עשיתם לי את היום, הוא חזר ואמר, וסירב לקבל תשלום עבור הארוחה. לבריאות, נימלי. היה בו עצב כשנפרדנו, והוא רק ביקש למסור בדרכו שלום לאלה שעדיין זוכרים אותו בארץ. ערב של שושנים, לצנה אל הבוסטן, מורה בסמים הוא לבונה, לרגלך מפתן, חול מפתן. כשנשוב לאחר הפרסומות, נגלה מה גרם לסטיבן ווילסון להתאהב בישראל וכמה רחוק הוא מוכן ללכת עם זה. איש is man, אישה is woman. And if someone pissed you off, you're saying... יא אוכל בתחת. וגם עד כמה רחוק מוכן אביב גפן ללכת בדרך לתהילה. אני יודע גם להיות עבד שצריך ללקט תחת אם צריך למישהו. להיות נחמד, לסתום את הפה. מחר. אפשרת לך לערוך שיחות וידאו מטלפון לטלפון במחיר שיחה רגילה. LG's. הייתי בטוח שזה יהיה כיף גדול, אתה קם, הגענו לאיטליה, הגענו לגרמניה, הגענו להולנד. ובכלל לא, זה קשה מאוד, באמת קשה. להתרגל לזה. רוס דורש מהכוכבים משמעת ברזל. הוא חייב דין וחשבון רק לגוף המממן. שמות של זמרי רוק לא מזיזים לו. הוא כבר עבד עם כולם. פה אני לא אביב גפן. וזה, מה זה כיף? זה מדהים. מה, הכיף שלא להיות אביב גפן? שלא להיות אביב גפן. אני, זה הכי קרוב שהייתי אי פעם בטירונות. אפשר לסדר שזה יחשב לך צבא בעצם. אני רוצה, אני מדבר עם בני יאו. לא, באמת, זה הכי קרוב שאף פעם, באמת, אף איש, אף בן אדם לא אמר לי מה לעשות. הייתי בורח למסגרות כל הזמן, ואני חייב לומר שהמסגרת של הדבר הזה טובה לי. הגיע לשני, עדיין, לביקור. היא נראה לי, אני לא מאמינה, היא רואה אותי יוצא עם תיק החצה, חוזר, אוכל, גומר, שם את זה בפח, אמר לי, מה עשו ממך? ושהיא הגיעה, דה לך, היא דפקה לי את כל הבלנס. אבל הבלנס יישמר בקפידה כי ווילסון הוא מקצוען שלא מוכן לוותר. גם לא לאביו שאומר לו בישראליות, עזוב, יהיה בסדר. סטיבן כזכור התאהב בישראל ועכשיו הוא מוכן לנמק. Coming to Israel was such a different place and the people were so different and everything about myself that I don't like, my shyness, you know, because I'm British, I'm very shy, I'm very reserved, very polite. Suddenly to be with people where all of those qualities that I kind of wished I had more of. Do you know what I mean? לתהליך הישראליזציה של סטיבן יש ביטוי לאורך כל המסע. בחניונים הוא מנצל זמן פנוי ללימוד השפה. אתה שמח ועצוב. Yeah, good. עברית. עברית is Hebrew. עברית is Hebrew. I say taxi. מונית. Food. אוכל. There are old ones, I know those. Damn. Lev is heart. Shir is song. Ish is man, Isha is woman. And if someone pissed you off, you're saying? Ya ochel batachat. Go. Leklet dayen. Ben zona. Yeah, okay. Ya mania. Leklet dayen. בחנוכה מאחורי הקלעים של האולם במילאנו, הרוקיסט מפורקיופיין טרי הגזים לגמרי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. Don't you understand that you are going to end up a rabbi? I don't know about that. I think I'm going to end up marrying an Israeli girl. That's what I think. I think I'm probably going to end up living in Israel, at least some of the time. Maybe not all the time, but some of the time. But I've felt that for a long time, you know. If there is such a thing as destiny,
and I think there is, then I think I felt the kind of pull of destiny the very first time I came to Israel in 2000, and something kind of clicked in me, and it was a country, and I've visited almost every country in the world now, you know, but no other country had ever clicked with me the way that Israel did. לברלין אנחנו נכנסים אחרי נסיעה של 13 שעות מאמסטרדם. גם בחלוף 60 שנה מהמלחמה, הכניסה אל העיר מייצרת הרהורים שלישראלי בגילי קשה לתעתה מהמחשבה. אנחנו מגייסים למפגש עם בירת הפשע הומור אפור ושחור כדי שיהיה יותר קל. לעתים זה מצליח ולפעמים לא. לנהג החביב שלנו קוראים הלמוט, ולמרות מחסום השפה אנחנו מצליחים איכשהו לייצר דיאלוג. אז במה אתם רוצים להתחיל בסיור, הוא שואל, ומציג בפנינו את האלטרנטיבות. Holocaust and then shopping. And then shopping, okay. Yeah. First Holocaust, then shopping. Yeah. שרידים מהחומה שחצצה בין הגרמניות עדיין מושכים אליהם מבקרים. אבל גם הזיכרון ההיסטורי הזה הולך ודואג ככל שפצעי הביטור מגלידים. דוכן קטן לממכר מזכרות, אבן מהחומה בעשרה יורו. Prospekt in Deutsche Berliner. האזור נמצא בעיצומו של תהליך פיתוח. כלים כבדים מרסקים את בנייני הבטון הישנים. בתוך הקיר באחד הבניינים נותרו צלקות מכדורים שרדפו אחרי אלה שניסו לחמוק אל החופש דרך החומה. להולוקוסט אנחנו נחשפים דרך צילומים המקשטים את תחתית השריד שנותר מהחומה. צילומים מברלין הארוסה בסוף המלחמה וכאלה שמתעדים את תהליך השיקום. בתוכם מפוזרים דיוקנאות גיבורי הרייך במיטבה. הימלר וגרינג במצב רוח טוב, קריקטורה עוקצנית שגיבורה היטלר, המצעדים הגדולים וקלגסות רצחנית שרק קמצוץ ממנה מספק המיצד. לא רחוק מכאן צ'ק פוינט צ'רלי, הנקודה שבה היה ממוקם המעבר בין הגרמניות. השסתום שאליו התנקז המתח של המלחמה הקרה. היום זהו אתר תיירות שוקק, כמו ביטן בדיסנילנד. מצטלמים עם חיילים כאילו רוסים וכאילו אמריקנים, ומשלמים להם עבור הצילום המשותף. ברלין היום באמת זה העיר הכי יפה באירופה, היא הכי גם תרבותית. יש כאן אנדרגראונד סין של רוק, פרוגרסיב רוק, כל האלקטרו, גלריה, אופנה, היום זה העיר. מה, ברוק היא נחשבת היום? עבר את לונדון. בבית קפה בברלין המזרחית אנחנו מדברים על האוניברסליזציה של אביב גפן. האם אפשר לנתק אותו מהמודל הישראלי? אומן צריך להשתנות, אני גם חייב את זה לעצמי קודם כל, וגם לקהל שלי, שאומן ילך בדרך מסוימת, כי להישאר בארץ ולהפוך לעוד אומן, כמו שלום או ארצי או פוליקר, ולשאוף לקסריה, שזה יהיה הארמון שלי. לא יודע, היום העולם קטן כבר נהיה, ואני... אדם עם חזון. החזון בתחום הזה חייב לעמוד במבחנים קשים ויש כישלונות בדרך. אבל בספירת המלאי בבית הקפה בברלין אפשר כבר להריח את סימני הנפט. כן, תשמע, אני אומר, אנחנו יושבים כרגע במקום ברלין, שפה הופעתי בתור חימום סוג זין, ללהקה של סטיבן, שנתיים. עם גיטרה אמרו לי, אביב, בוא תופיע, גם נדבקתי אליהם. ואומרים לך, טוב, תעלה, תשאיר איזה שני שירים. כן, כן, וגם בלי תאורה, בלי סאונד. תחמם לנו את הקהל. גם אפילו לא, בוא, תהיה לבמה, תראה איך זה. אבל אני לא הרפאתי, כי בזה אני מעולה. אני ננעל על משהו ואני אשיג אותו בסוף. כמו קרצייה. כן, כמו קרצייה. כמו כל האומנים בעולם. כל אומן צריך להיות קרצייה. גם בוב דילן, גם לוריד, גם פינק פלויד, כולם היו קרציות. למי שזה לא היה מספיק... כולם היו להקות חימום פעם של מישהו אחר. כן, להיות מכובד אי אפשר. בתעשייה של היום זה עולם נורא קשוח, ואני יודע גם להיות עבד שצריך, ללקט תחת אם צריך למישהו, להיות נחמד, לסתום את הפה. כי אני יודע שמה שאני שואף זה נעלה הרבה יותר. ההופעה של בלקפילד בברלין הייתה מוצלחת במיוחד. כאלף איש הצטופפו באולם קולומביה הסמוך לשדה התעופה הקטן של היטלר בתוככי העיר. All the angels praying for me as I fall.
רחובות ברלין היו מקושטים לקראת חג המולד בשלל נורות צבעוניות, וסנטה הביט בקור המקפיא באלפי הקונים והיה מאושר. בחזית חנות קולבו גדולה במינוס 10 מעלות ישב גיטריסט פרואני בשם רנן סרון וניגה. היה כל כך קר שסרון כיסה את כפות ידיו בכפפות צמר גזורות באצבעות. הוא עשה קולבו בקור המקפיא ומנגן לעוברים ושבים. זה קורה גם לכישרונות גדולים. אתה מביא בחשבון שתיכשל. שאפשר להיכשל. בטח. מה יקרה לך אז אם תיכשל? אני בסוף ימיי, ידעי, לפחות אני יודע שאני עשיתי. אני יודע, ניסיתי. הייתי שם, התחברתי לסטיבן, רתמתי את כולם לעניין הזה, עשיתי אלבומים, עבדתי בזה. אני יודע שאני עשיתי. בשוויץ ובאוסטריה ציפתה לה להקה אכזבה. ההופעה הקדימה שם את הפצת האלבום, ורק מעטים הגיעו לשני המופעים. יש הופעות שאני אומר למה, יודע, אוסטריה, הכל זה מוצרט וסקי וכאלה, ושוויץ, שזה היה רע בכלל, זה לא ציריך. אני אומר, למה? אתה נוסע שעות, מקים, עושה בלנס. כאילו, ואתה מופיע מול 150 איש, אתה יודע, בשתי הופעות האלה. זה נורא, בזבוז זמן מבחינתי. אני לא נהניתי בשוויץ ובאוסטריה. אבל בשתי בלבד, השאר היא מקסימות. בגרמניה תופיע בלקפילד בחמש ערים, ומכאן היא תצא לפולין להופעה בקרקוב שלא תשכח. השיר בלקפילד תפס בפולין וברדיו המקומי הוא מוביל את מצעד הפזמוני. קרקוב איננה סתם עיר בפולין. קרקוב היא היכל הנשמה של האומה הפולנית כולה. ההיסטוריה זימנה לה בעלי בית שונים, ובגבעה שעל גדות הוויסלה שכנו כל מלאכיה. היום קרקוב היא אחד ממרכזי התרבות התוססים באירופה. הכיכר הגדולה השתמרה כפי שהייתה. סללו אותה בימי הביניים. גם את הכנסייה הגותית שבשוליה בנו לפני יותר מ-500 שנה. מצריכיה היו תצפיתנים מזהירים את התושבים מפני מתקפת הטטרים. תחת שמיים אפורים, בקור הנורא, מבקשים נגני האקורדיון להתפרנס מהקלאסיקה, והיונים מחוללות עם הצלילים. כשנשוב לאחר הפרסומות, נוכיח שפולין לא מפנקת אותן. מי נתן את הרעיון לסרט הזה? אני חולה על אירופה. אירופה הקלאסית. וגם נבקר ברובע היהודי בקרקוב ונשתתף בסצנה בלתי צפויה. For an interview like this, 10 euro? Are you joking? You mean more than that? Of course. נחמה בטלפוניה. כניסה אל העיר לתפוס צילום של האוטובוס בנסיעה. אתה לא יכול לעשות סרט על מסע להקת רוק באוטובוס ולא לצלם אותו בנסיעה מבחוץ. הלהקה יצאה לדרך בלילה לאחר הופעה בזלצבורג, ואמורה להגיע לפעתי קרקוב ב-8 בבוקר. התענוג קטן מאוד. עכשיו כבר מינוס 5 והאוטובוס לא מגיע. במסירות של צוות הצילום מופיעים סדקים. מי נתן את הרעיון לסרט הזה? אני חולה על אירופה. אתם חיים באירופה, אה? אתם חיים משוגעים באירופה. אירופה הקלאסית. לדעתי עד שהם מגיעים אותי, אין לי עדיין לצלם. She wants to stay no. and talk all day. מה שעה עכשיו, מוטי? כמו 7:00. אבל האוטובוס לא מגיע. רוס מצלצל מהדרך ואומר שתאונה סתמה את הכביש המהיר ליד פראג והם תקועים. מה עושים? שואל רפי. הם לא יגיעו לפני 3. ניסה לרובע היהודי, אני אומר לו, אין סיכוי שלא נביא משם סיפור. חלוצי הקהילה היהודית הגיעו לקרקוב כבר במאה ה-13. בסוף המאה ה-15 גורשו היהודים מן העיר והתיישבו בפרוור קזימיר, שבחלוף השנים נבלה גם הוא בתוך הקרח הגדול.
היום מכונה הרובע קזימיש, והוא מוכר כעיר היהודי. בקזימיש נותרו שרידים רבים המעידים שכאן חיה אחת הקהילות היהודיות החשובות באירופה. בתי הכנסת שמרו על תפארתם, וכך גם בתי העלמין שאת מצוותיהם מהמאה ה-16 לא מצליח לפורר הזמן. 60,000 יהודים חיו כאן ערב המלחמה, וכמעט את כולם חיסלו הנאצים. אושוויץ ובירקנאו כל כך קרובות. רק 70 קילומטר מפרידים בין קזימיש למשרפות. כ-1,000 מיהודי קרקוב הציל במפעליו התעשיין הנאצי אוסקר שינדלר. סטיבן ספילברג עשה מזה סרט, ומאז מתמסרת ההיסטוריה לשינדלר. בית הכנסת החשוב בקרקוב הוא זה שבנה במאה ה-16 אביו של הרמ"א, הוא רבי משה איסרלס. הרמ"א היה פילוסוף, מדען וגאון בתורה. הוא כתב ספרים רבים וידוע בעיקר כמפרשו הגדול של שולחן ערוך מאת רבי יוסף קארו. בחדר המבוא לאולם התפילה יושב זקוף יהודי כבן 80. יאן לייבן שמו. הגברת הזקנה שמייצה בנו להיכנס פנימה מציגה אותו כשריד האחרון שנותר בחיים מרשימת שינדלר. כל מבקר מוזמן להצטלם עם השריד תמורת 5 זלוטים. על השולחן מונח הספר רשימת שינדלר, פתוח בעמוד שבו מופיע שמו של לייבן. עדות לכך שהסחורה אותנטית ולא עובדים על המצטלם בעיניים. קל. קל, אה? כל כך קר כאן, אומר לייבן, והזקנה שולחת את המבקרים להביט תחילה בארון הקודש. What's your name? יוסף. יוסף what? יוסף בן יואקים. גם יוסף בן יואקים עובד במיזם שינדלר שבבית הכנסת העתיק. יוסף מדבר אנגלית טובה ומציין בפנינו שהוא מכהן כעוזרו הקרוב של השריד האחרון. באמת שריד אחרון, אנחנו שואלים אותו. The last survivor in our if you like part of Poland. There is probably another in Warsaw. בבית הקברות שבחצר מצבות מהמאה ה-16 והבולטת היא זו שעל קברו של רבי משה איסרלס. He's buried here, our Remu, our rabbi. You read Hebrew. Since Moses, through Moses, Maimonides of Spain, there was none like Hamoshe of Kroke, our Moses. איך זה אנחנו שואלים את יוסף שהנאצים לא החריבו את המצבות? There is a story about an SS officer who came here and he tried to hit with a hammer this symbolic מצבה. He was a young, fit, you know, SS officer. And he had something like an infarct. And his people witnessed... Was he in a heart attack? Yes. Suddenly he fainted. Huh? Yeah. So I was told. And afterwards they did not try to touch it. They said it was the work of black magic or something, you know. לקראת סיום הביקור שלנו, סמוך לקבר הרמה, שולף יוסף את הפנינים מהמיתולוגיה של המקור. כאן הוא במיטבו, מוביל אותנו במסתרי הקסם החסידי, מתחייב לספק לנו נס, אבל לא בכל תחום. If you ask for money, ask it here. For a donation, it should be here. Right here. Because you have something to offer in exchange. And what you offer in exchange is Rabbi Isserles. No, intermediary of Rabbi, but it is up to God, of course, to grant your wish. And it cannot be a lottery win, for instance. בדרך כלל משלמים התיירים ליוסף עבור הדרכה בבית העלמין יורו אחד או שניים. אנחנו חשבנו שמגיע לו יותר. Here, but I want to pay you because you were this, you cooperated very nicely. So I'm going to pay you 10 euro. וכך קיבלנו סצנה ששלום עליכם היה עושה משני גיבורי הצימוקים. אוקיי? Maybe I should return you this money because it is humiliating. Why? Why is it? Huh? You are joking. Huh? For an interview like this, 10 euro? Are you joking? You mean more than that? Of course. Really? This is the minimum payment for my guiding. I'm sorry, but... Give me the 10, take 20 euro. Such are the realities. Huh? This is also insulting, 20 euro? No, this is fair. This is fair? Yes, we have spent, what, half an hour at least. Yeah? Yes. So... And this is... But this is not humiliating. Now 20 euro now, is okay. Now it is fair, because there are 3 of you, and you have a documentary. I'm sure that...
Okay. And I have to share it with my colleague. Okay. Thank you very much, Yosef. Thank you. Toda raba. Okay. The heat is off. The heat is off. Now. Oh, okay. Now I'm happy. Now you are happy. Hanukkah good. כשנשוב לאחר הפרסומות, נספר על היחס המיוחד של הפולנים למוסיקה של בלקפילד. לא היה לי מושג, לא היה לי מושג, באמת, לא האמנתי שכל הקהל ישיר, כל הופעת, כל השירים. לא האמנתי. לא האמנתי, תוך שיקשיבו, יאהבו, אבל לא האמנתי. מחר, באירופה. עלת פנים חמה. Here it says, מי וושט קטורה זביה. Very good. Which means, love that kills. Yeah. אהבה שהורגת. יפה. יפה, תראה לאן הגיעת, לשדות של פולניה. כן, קרקוב. מרטין, מנהל המופע, מבקש להצטרף אל השבט. Yeah, grandmother was Jewish. Yeah, but father was the son of my grandmother, so he's not Jewish. But I feel it. You know, now when I'm here in the room with you guys, I feel like you. In Israel. Even you're... Hey, I have the same eyes as you. Yeah, yeah. Or not. We take people by the nose. Not by the eyes. It's not true. You think you are Jewish? Yeah, I feel it here. You feel what do you mean you feel? But your mother is not Jewish. Yeah, okay, sorry. That's but I like tradition. I'm interested in. Are we going to accept him to the Judaism, I to think the so, Jewish yeah. people? Yeah, yeah, why not? Huh? Yeah. Why so easy, Aviv? Why so easy? Why so why easy? Why not? I'd like to ask you. Yeah, I know, yeah. I know. What? Why bother? Why bother? Why do you want so much to go to get into the Jewish people? Because it's very interesting, you know, Israel and the Jewish people has got, you know, tradition. They were suffered, you know, for many years, but they made a good country. Because, you're welcome. Because we, as a committee of the Jewish nation, accept you into the Jewish people from now on. Ever. You may consider yourself a true and faithful Jew. תודה. לאולם בקרקוב הגיעו יותר מ-1,000 איש. בכניסה מכרו חולצות ודיסקים, והקהל שהמתין שעה ארוכה לפתיחת הדלתות איבד את הסבלנות. הגיעו צעירים שמיירו לתפוס מקום בקדמת הבמה, והגיעו מבוגרים יותר, ותיקי הרוק הטוב ששומרים נאמנות לז'אנר. כשנכנסה הלהקה אל הבמה, הקהל התפוצץ מהאהבה. חוויה באמת הכי מרגשת וחזקה שעברתי בחיי. זה לקח אותי כמו בהתחלה בישראל ברוקסן, להופיע ממש בהתחלה, שעוד איש לא הכיר אותי. הבאתי בהופעה את כל כולי, שיא הרגש, דיברתי לקהל אחד אחד. באמת, לא האמנתי שכל הקהל ישיר, כל הופעת, כל השירים. לא האמנתי. לא האמנתי אותו שיקשיבו, יאהבו, אבל לא האמנתי. Born with me is killing me. What have I done? Treat me tonight.
את סטיבן ווילסון יסחפו את הקהל במוסיקה של בלקפילד לא מסנוורת. סטיבן כבר היה במקומות האלה עם פורקיופיין טרי ולמד על בשרו שלא תמיד להיסטריה המשקרת יש המשך. We've made a good start with the first record, and I think that the music has the potential to be hugely successful, but at the same time I'm kind of slightly cynical of the industry and whether quality even has a place in the industry anymore. I mean, even since I've been making music, good quality seems to become less and less and less important. You know, we're kind of a post MTV generation, a post Sony PlayStation, a post mobile phone, a post, you know, whatever, post internet generation. And good quality music has become less and less and less important in people's lives. אביב לעומת ווילסון עלה בקרקוב אל גג העולם. מכאן הוא בטוח כבר לא ייפול. גם אם תחסם הדרך לפסגה העולמית ואפילו אם יפסיק מחר לשיר, את רגעי הקסם שהעניקו לו יותר מאלף פולנים בקרקוב, איש כבר לא ייקח ממנו. בלונג רן, נסתכל אחורה ואני אגיד זה היה שווה. וכבר היום מאות אנשים קנו כרטיסים על השירים שלי. היה שווה. ואני בטוח להיכשל בלקפילד. זה כבר לא נכשל. כמה זה יצליח, אני לא יודע. I love you. Thank you very much. Thank you very much. Love you too. Bye-bye. Good night. Bye-bye.